שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא פרשת שמיני. בפרשה שלנו מספר נושאים. היום השמיני למילואים, חטא נדב ואביהו, וכמובן בעלי החיים המותרים והאסורים באכילה. אנחנו רוצים לשאול 4 שאלות. שאלה ראשונה, מה אכפת להשם מה אנחנו אוכלים? אני מבין שצריכים להתפלל, לעשות ברית מילה, אבל מה זה משנה אם הבהמה כשרה או טמאה, נשחטה כראוי או לא? אוכלים כמו כולם וזהו. שאלה שנייה, בתורה כתוב שיש סימני טהרה בבהמה. כל מי שמפרסת פרסה ושוסעת שסע, מותר לאכול. שואל האברבנאל, ואם היא מפרסת פרסה, זה הופך אותה לטובה יותר? מה זה משנה? ושאלה שלישית, התורה משתמשת במונחים בהמה טהורה או בהמה טמאה. אני מבין בהמה כשרה או לא כשרה. מה זה בהמה טמאה? מה אם משרה אווירה רעה או רוח שלילית? מה העניין הזה של הטומאה הזאת? ושאלה האחרונה, אם הבהמות הטמאות הן כל כך לא טובות, אז למה זה מוגבל רק ליהודים? שזה יהיה אסור לכל האנושות? למה דווקא יהודים אסור להם לאכול את הבהמות הטמאות האלו? אנחנו צריכים להבין שהתורה נזהרת בכל מה שקשור לפה. חשוב מאוד לבדוק מה אתה מכניס לפה, חשוב מה אתה מוציא מהפה. לפה יש משמעות, מאוד חשוב. ולכן, כדי שאדם לא יפגום בנפשו העדינה, למשל, אם הוא אדם רגיש לגלוטן, אז הוא יבדוק את המוצר שאין בו גלוטן, ועל זה הדרך. אותו הדבר העם היהודי. יש לו נפש עדינה. אנחנו חייבים לבדוק מה אנחנו אוכלים. כי כנראה ישנם מאכלים שהם פוגמים ברגישות שלנו, שכנראה הגויים לא מצווים עליהם. מצד האמת, בכלל בעלי חיים, התורה הייתה מעדיפה שאדם לא יאכל אותם. הראיה, שב-1500 שנים הראשונות מבריאת העולם, אסרו לאכול בעלי חיים. כלומר, גם ככה העניין של בעלי החיים זה אולי דבר שיהיה פוגם באדם. מעניין שמכל עשרות אלפי בעלי חיים שיש בעולם, הקדוש ברוך הוא התיר לנו רק 10 בהמות בלבד. ותכף נראה מה המכנה המשותף שלהם. כתוב בויקרא, פרק י"א, פסוק מ"ג, אל תשקצו את נפשותיכם בכל אשר עץ השורץ ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. חז"ל אומרים, כתוב ונטמאתם בם וחסרה האות א'. למה חסרה האות א'? לומר לך, אל תקרא ונטמאתם אלא וניטמתם בם. מסתבר שהמאכל משפיע על הנפש. אדם שותה יין, הוא מרגיש משוחרר, מרגיש שמח. אדם שותה קפאין בכמות גדולה, אז זה משפיע עליו, על האנרגיות. אדם אוכל פטריות הזיה או סמים, זה משפיע עליו. זה דברים ברורים. כשאדם אוכל משהו, זה משפיע על הנפש שלו. בשר שאדם אוכל, זה נהיה חלק מן האדם. כשאתה אוכל בשר טמא, זה כנראה משפיע עליך שלא תהיה רגיש לעשות את הייעוד שלך. מסתבר, ליהודים יש עוד ייעוד, ואם אנחנו לא זוכרים את הייעוד שלנו, אז הגויים דואגים להזכיר לנו את הייעוד שלנו. אומר הנביא ישעיה, עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו. עם ישראל הם הנציגים של הקדוש ברוך הוא בעולם. הם מנכיחים את הקדוש ברוך הוא. בשביל לספר ולהבין מי זה השם, אנחנו, עם ישראל, צריכים נפש עדינה, להשיג רוחניות. הבשר מפריע להשגת הרוחניות. לכן, גם הבעלי החיים המותרים באכילה, הם בדרך כלל נרדפים, הם לא טורפים, והם אוכלים רק מן הצומח. לכן התורה נתנה את הסימנים, מעלת גרה. מה זה מעלת גרה? הבהמה מעלת גרה היא צמחונית, אוכלת עשב, בגלל שהיא נרדפת, אז היא אוכלת הרבה, היא לא מספיקה להקל אותו, אחרי כן היא הולכת הצידה, והיא מעלת גרה. לפרה יש 4 קיבות. בהתחלה היא מכניסה את הכל לקיבה אחת, אחרי כן היא הולכת ולועסת את זה היטב, כדי שזה ימשיך לעבור לקיבה השנייה. ומפרסת פרסה. אם יש לה פרסה, היא צריכה להיות שסועה לשניים. אומר הרלב"ג, למה צריכה להיות שסועה לשניים? כי גם אם היא תבעט, היא לא תהיה מדויקת, בגלל שהפרסה שלה שסועה. כל זה כדי להראות שהן לא תוקפניות, הן לא אכזריות, כי אחרת מידת האכזריות תיכנס באדם. שאלנו, למה הן נקראות טמאות וטהורות?
אומר הרמב"ן כי הם משרות טומאה, כן? הם לא משרות טהרה. הרמב"ן קורא לזה טהרת הנפש. הבשר יכול לזהם אותנו, ולכן הוא קורא לנו השם, תהיו לי אנשי קודש. אם נשים לב, יש צמחים רעילים בעולם, והתורה לא ציוותה אותנו כן לאכול או לא לאכול את הצמחים האלו, כי התורה באמת היא לא ספר בריאות. היא רוצה להגיד מה יכול לעזור לך להשיג את היעד שלך. וזה באמת פשוט. כמו שזמר שומר על קולו, כמו שספורטאי שומר על כושרו, כך יהודי צריך לשמור על תודעתו. לכן השם מסר לנו מספר מאכלים המפריעים לנו להשיג את יהודנו. ולנו לא נותר אלא לאחל לכולם, יהי רצון, שכל אחד ישיג את הייעוד שלו, ושבעזרת השם נשתדל ונצליח לאכול רק מאכלים כשרים. שבת שלום ומבורך.